שבשמיים, צור ישראל בגואלו, ברך את מדינת ישראל, ותצמיח על גאולתנו, הגן עליה בפרץ חסדיך, ופרץ עליה תשובת ימיך, ונתת שלום בארץ. ילדים קטנים קדימה, בשבילים כל כך שונים, כל הדרך עד אליך. ניצוצות שלא קוראים לי, להשלים את החסר, להדליק עוד כוכב בשמיים. מסכות שעופות את חיינו, לא נותנות כאן שום סיכוי. מי אנחנו בכלל? לאיפה הגענו? עם כל השוני שבינינו, בכל זאת כל כך דומים. זה הדם שזורם בתוכנו, כי כולנו שמצביע דרככם, שתצאו לשלום, תפגעו בבני החושך האלה, תפגעו לשלום, נבלכם, במהרה בימינו.